פרק ג'. ומשה היה רועה את צאן יתרו, חותנו כהן מדיין, וינהג את הצאן אחר המדבר, ויבוא אל הר האלוהים חורבה. וירא מלאך אדוני אליו בלבת אש מתוך הסנה, וירא והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו אוכל. ויאמר משה, אסורה נא ואראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? וירא אדוני כי שר לראות, ויקרא אליו אלוהים מתוך הסנה, ויאמר, משה, משה, ויאמר, הנני. ויאמר, אל תקרב הלום, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. ויאמר, אנוכי אלוהי אביך, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. ויסתר משה פניו, כי ירא מהביט אל האלוהים. ויאמר אדוני, ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, ואת צעקתם שמעתי מפני נוגסיו, כי ידעתי את מכאוביו. וארד להצילו מיד מצרים, ולהעלותו מן הארץ ההיא אל ארץ טובה ורחבה, אל ארץ זבת חלב ודבש, אל מקום הכנעני והחיתי, והאמורי והפריזי, והחיווי והיבוסי. ועתה, הנה צעקת בני ישראל באה אליי, וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם. ועתה לך, ואשלחך אל פרעו, והוצא את עמי בני ישראל ממצרים. ויאמר משה אל האלוהים, מי אנוכי, כי אלך אל פרעו, וכי אוציא את בני ישראל ממצרים? ויאמר, כי אהיה עמך, וזה לך האות, כי אנוכי שלחתיך, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. ויאמר משה אל האלוהים, הנה אנוכי בא אל בני ישראל, ואמרתי להם, אלוהי אבותיכם שלחני עליכם, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם. ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה. ויאמר, כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. ויאמר עוד אלוהים אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, אדוני אלוהי אבותיכם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, שלחני עליכם. זה שמי לעולם, וזה זכרי לדור דור. לך ואספת את זקני ישראל ואמרת עליהם, אדוני אלוהי אבותיכם נראה אליי, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב לאמור, פקוד פקדתי אתכם ואת העשוי לכם במצרים. ואומר, אעלה אתכם מעוני מצרים אל ארץ הכנעני והחיתי והאמורי והפריזי והחיבי והיבוסי, אל ארץ זבת חלב ודבש. ושמעו לקוליך, ובאת אתה וזקני ישראל אל מלך מצרים, ואמרתם אליו, אדוני אלוהי העבריים נקרא עלינו, ועתה נלכנה דרך 3 ימים במדבר, ונזבחה לאדוני אלוהינו. ואני ידעתי כי לא ייתן אתכם מלך מצרים להלוך, ולא ביד חזקה, ושלחתי את ידי, והכיתי את מצרים בכל נפלאותיי, אשר אעשה בקרבו, ואחריכן ישלח אתכם. ונתתי את חן העם הזה בעיני מצרים, והיה כי תלכון, לא תלכו רקם. ושאלה אישה משכנתה ומגרת ביתה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות, ושמתם על בניכם ועל בנותיכם, וניצלתם את מצרים.